אוהבת את יום שישי. קשה לעשות קניות, הסופרמרקט מלא. אני כן אוהב את יום שישי, כי אחרי יום שישי באה השבת. בשבת לא הולכים לעבודה, אפשר לנוח. אבל כולם באים לעשות קניות לכבוד שבת, והסופרמרקט מלא. למה לא לעשות קניות בחנות הקטנה ליד הבית? החנות הקטנה על יד הבית פתוחה ביום שישי רק עד השעה 2, והסופרמרקט פתוח עד השעה 4. בסדר, אפשר לקנות פה הכל. אתה יכול להזכיר לי מה אנחנו צריכים לקנות? אני צריך להזכיר לך, את לא זוכרת? אני זוכרת. אני רוצה לאפות עוגה. אני צריכה מרגרינה, קמח, ביצים וריבה. את רואה, יש לי עוד סיבה לאהוב את השבת. את אופה עוגה. אלה המילים שכדאי לכם לזכור. מרגרינה, קמח, ביצה, ריבה, לעשות קניות, מלא, אופה, מזכיר, לכבוד שבת. תרגיל מספר אחת, צורת הפעול, פותח פתוח, סוגר סגור, כותב כתוב. החנות הקטנה על יד הבית פתוחה רק עד השעה 2. הסופרמרקט סגור אחרי השעה 4. פתוחה, סגור. צורת הפעול היא תיאור מצב, סגור, פתוח, ויוצרים אותו מבניין פעל. הפוך את הפועל לצורת הפעול. סוגרים את הדואר בין 12 ל-4. הדואר סגור בין 12 ל-4. פותחים את קופות התיאטרון שעה לפני ההצגה. קופות התיאטרון פתוחות שעה לפני ההצגה. כותבים את המחירים בסופרמרקט על הבקבוקים. המחירים כתובים בסופרמרקט על הבקבוקים. פותחים את המסעדה בערב. המסעדה פתוחה בערב. סוגרים את בית הספר ביולי-אוגוסט. בית הספר סגור ביולי-אוגוסט. תרגיל מספר 2, בניין נפעיל. להזכיר, להשכיח. אתה יכול להזכיר לי מה אנחנו צריכים לקנות? אני צריך להזכיר לך? את לא זוכרת? להזכיר לי, להזכיר לך, את לא זוכרת. לזכור משהו בעניין פעל, אבל להזכיר למישהו הפעיל. הנטייה של בניין הפעיל ברווה היא מזכיר, מזכירה, מזכירים, מזכירות. שנה את בניין פעל לבניין הפעיל. יורי לא זוכר מתי יום האם. הלנה. הלנה מזכירה ליורי מתי יום האם. התלמידים כותבים מילים חדשות. המורה. המורה מכתיבה לתלמידים מילים חדשות. הילדים לא קוראים סיפור. אמא. אמא מקריאה לילדים סיפור.
הילד הקטן לא לובש מעיל. אבא? אבא מלביש לילד הקטן מעיל. אין זמן, אנחנו צריכים לבהר. יום שישי קצר ויש עוד הרבה עבודה. אלנה, את יודעת את מי ראיתי? את מי ראית? ראיתי את אסתי השכנה מהקומה הרביעית נכנסת לסופרמרקט. איפה היא? היא הלכה ישר, אחר כך ימינה, ואחר כך שמאלה. ואיפה היא עכשיו? עכשיו אני פה. שלום. שלום. מה שומע? טוב, תודה. גם את עושה קניות ביום שישי? לא, אני עושה קניות ביום חמישי. אבל שכחתי לקנות יין לשבת. יין לשבת? אני שותה יין לא רק בשבת. כן, אבל לשבת צריכים יין מתוק לקידוש. יין מתוק לקידוש? כן, בשבת עושים קידוש על היין. בשבת יש שמחה, ולשתות יין זאת גם שמחה. את רואה, אלנה? הנה עוד סיבה לאהוב את השבת. אני רוצה לקנות יין מתוק לקידוש. איזה יין לקנות? זה יין זול, טוב ומתוק. וזה יין טוב? מה המחיר של היין הזה? זה יין יקר. אתם יכולים להישאר כאן, על יד המדף של היינות. אני הולכת לקנות חלות. בסדר, מהר אלנה. צריכים לקנות חלות לשבת. אי אפשר לקבל את השבת בלי חלות? אפשר להיפגש אחר כך, על יד הקופה. אלה המילים שכדאי לכם לזכור. ימינה, שמאלה, מתוק, קידוש, נכנס, נשאר, מחליט, ממהר. תרגיל מספר 3, בניין נפעל בזמן הווה. ראיתי את אסתי השכנה מהקומה הרביעית נכנסת לסופרמרקט. אתם יכולים להישאר כאן, על יד המדף של היינות. נכנסת, להישאר. שם הפועל בבניין נפעל מתחיל באותיות ל, להיכנס, להישאר. הנטייה בזמן הווה מתחילה באות נון, נכנס, נשאר, נגמר וכו'. שנה את שם הפועל לצורה הנכונה בזמן הווה. צריך להיכנס לכיתה בשמונה. התלמידים. התלמידים נכנסים לכיתה בשמונה. כדאי להישאר בבית כי חם בחוץ. הם נשארים בבית כי חם בחוץ. צריכים להיכנס בזמן להצגה. הגברת. הגברת נכנסת בזמן להצגה. אני אוהב להישאר באוגוסט בארץ. אני נשאר באוגוסט בארץ. אפשר להיפגש בשעה 5. הן נפגשות בשעה 5. תרגיל מספר 4. היי הכיוון. היא הלכה ישר, אחר כך ימינה, ואחר כך שמאלה. במקום הולך לבית, נוסע לשמאל, רץ לדרום, אפשר להוסיף את ה' הכיוון ולומר הולך הביתה, נוסע שמאלה, רץ דרומה. את
אתמול יצאנו לטיול בישראל. בבוקר נסענו באוטובוס מתל אביב מזרחה לירושלים. בירושלים ירדנו ליד בניין הכנסת, הסתכלנו על המנורה המספרת את תולדות עם ישראל וביקרנו בכנסת. אחר כך נכנסנו למוזיאון ישראל, ביקרנו בגן הפסלים. סיימנו בביקור בכותל. משם נסענו צפונה, בטבריה. כאן שטנו על הכנרת, והילדים בילו בלונה גל. מטבריה נסענו מערבה, לחיפה. בחיפה ביקרנו במקדש הבאיים. הילדים אכלו פלאפל טעים, ובסוף ביקרנו בטכניון. בערב חזרנו דרומה לתל אביב בדרכנו הביתה. אסתי, אתם עושים קידוש בשבת. את קונה חלות לשבת. מה אתם עושים עוד לכבוד שבת? בערב שבת אצלנו בבית, על השולחן מפה לבנה, עם נרות שבת, יין, חלות, דגים, בשר. אצלכם אוכלים הרבה בשבת. אתם לא בדיאטה? בשבת אי אפשר להיות בדיאטה. אני אוהבת את יום השבת, עם החלות, היין והנרות. דני חוזר מבית הכנסת, אומר שבת שלום. אחר כך אנחנו אוכלים סעודת שבת, שרים זמירות שבת, גם בערב שבת וגם ביום שבת. יש לי רעיון. אתם יכולים לבוא מחר ולאכול אצלנו סעודת שבת. תודה רבה, תודה רבה. לקחתי חלות לשבת. מיכאל, החלטת איזה יין לקנות? הנה, לקחתי יין מתוק וטוב. את יודעת, מחר אנחנו אוכלים סעודת שבת אצל אסתי ודני. סעודת שבת אצל אסתי ודני? מחר אתם אוכלים אצלנו סעודת שבת. תודה רבה. תודה רבה. להתראות. להתראות אצלכם. להתראות מחר. עכשיו את רואה, אלנה, למה אני אוהב את השבת? אלה המילים שכדאי לכם לזכור. אצל, אצלי, מפה, נרות, דגים, בית כנסת, סעודת שבת, זמירות שבת, חוזר. תרגיל מספר 5. אצל, אצלי, אצלך. בערב שבת, אצלנו בבית, על השולחן מפה לבנה. אצלכם בבית אוכלים הרבה בשבת. מחר אנחנו אוכלים סעודת שבת אצל אסתי ודני. אצלנו, אצלכם, אצל. אצל מישהו בדירה שלו, בקומה שלו, אצלו. אצל מישהי בדירה שלה, בקומה שלה, אצלה. הנטייה של אצל היא... אצלי, אצלך, אצלך, אצלו, אצלה, אצלנו, אצלכם, אצלכן, אצלם, אצלן. כאשר יודעים על מי אנחנו מדברים, אפשר לומר בקצרה אצלו, אצלה. הוא גר אצל הדוד שלו, הוא גר אצלו. הוא אוכל אצל הדודה שלה, הוא אוכל אצלה. הוא נשאר אצל החברים שלו, הוא נשאר אצלם. אצל הדוד, אצלו, אצל הדודה, אצלה, אצל החברים, אצלם. השתמש במילת היחס אצל בנטייה הנכונה. הוא גר אצל הדודה שלו 5 שנים. הוא גר אצלה 5 שנים. דן אוכל אצל ההורים בשבת. דן אוכל אצלם בשבת. היא נשארה אצל החבר אתמול. היא נשארה אצלו אתמול. ראובן ומיכאל, אתם לומדים פסנתר אצל המורה כבר שנה.
ראובן ומיכאל, אתם לומדים פסנתר אצלה כבר שנה. הלנה שותה קפה אצל החברות בחמש אחר הצהריים. הלנה שותה אצלן קפה בחמש אחר הצהריים. לקראת שבת. בשיעור ראינו את הלנה, מיכאל ואסתי עורכים קניות בסופרמרקט לכבוד שבת. בשבת נהוג בכל בית יהודי להדליק נרות שבת, שהם סמל לאור ולקדושה של יום השבת, ולהפרדה בין החול לקודש. על שולחן השבת מניחים יין לקידוש. הקידוש על היין מזכיר שוב את קדושת השבת. שתי החלות מזכירות לנו את שתי לחם הפנים שהיו בבית המקדש. החלות הקלועות מסמלות את הקשר בין השכינה, בין השם ועם ישראל. עם צאת השבת אנו מברכים על הנר, היין ועל הבשמים, כדי להמשיך בקדושת השבת ולהוסיף מן הקודש על החול.